צהריים טובים, אנחנו כאן והכל יחסים. אני מקווה שהיה לכם עבר שבוע מוצלח, לנו עבר שבוע משובח. אני רוצה להזכיר לכם, למאזינים ולמאזינות, לצופים ולצופות שגם יכולים להצטרף אלינו ממש זה אתה, באתר בפייסבוק, באונליין, ממש עכשיו, אנחנו משדרים בחי, גם בפייסבוק של רדיו מהות החיים, וגם בפייסבוק של מכון אדלר. אני רוצה לומר קודם כל צהריים טובים לך, גליה יקירתי. צהריים טובים, דנה, התגעגעתי. מה זה התגעגעתי? את רוצה לספר לנו איך עבר עלייך השבוע? ביליתי, בעיקר. איכן בילית? גלי לנו, מה זה סוד? באירופה הקפואה, מינוס שתי מעלות, הם לא רוצים לדעת, אבל התפנקנו. מסתבר שיש מרחצאות וספיים וכאלה מקומות מחממים את הלב גם כשבחוץ קפוא. ברור, מצוין, וטוב שכך, אחרת היית חוזרת אלינו קצת אחרת. אז שוב כיף לפתוח איתך את השבוע. אני רוצה רק להזכיר למי שמאזין לנו ש אפשר להזין לנו ב-YES 71, ב-HOT 87, בפרטנר TV, בסלקום TV, באתר ובאפליקציה כמובן, אבל הצטרפו אלינו לפייסבוק ותראו אותנו בלייב, נראה לי שזה הכי כיף בעולם. ואני רוצה להגיד שלום גם לאורחת שנמצאת איתנו כאן היום, לנאוה כהן. שלום וברכה. שלום גם לך, מה שלומך? בסדר גמור. אנחנו, ותודה ש... תודה שאפשרתם לי להגיע היום. ברור, מה זאת אומרת? תודה שהגעת. שמחה להגיע. מצוין. אז נאוה תכף תצטרף אלינו לשיחה, רק למאזינים ולצופים אני אגלה שנאוה היא גם מנחת הורים וגם מורה במכון, במדרשה של מכון אדלר. והיא גם תספר לנו על ספר חדש שלה. חדש, נכון? כן, חדש. סבבה, שאפילו קיבלתי אותו, הנה הוא כאן לידי. פשוט זה לא. אתם יכולים לתאר לעצמכם על מה הספר? למי שלא רואה אותנו ורק מאזין, אז כן, אני אוחזת בידי ספר מקסים. תראי, זה יופי, אני אמרתי לה ישר, השם שלו זה פשוט זה לא. אבל הקריכה כזאת ורודה. נכון. ואופטימית ומלאת צבע. שזה כל כך יפה, פשוט זה לא, אבל נכון. כל השאר ורוד. אני מאמינה שזה יהיה חלק ממה שאנחנו נדבר עליו, אולי, אבל אולי, תכף אולי. אני עוד משאירה את המאזינים והצופים שלנו שנייה עם שלוש נקודות לקראתך. אני אפתח איתך, יקירתי. אמרנו שהיום אנחנו נדבר בעצם על מה כל הורה צריך. כשחשבתי על זה ככה עם עצמי בבית, ואמרתי, האם בכלל אפשר להגיד מין טייטל כזה, מה כל הורה צריך, הרי למעשה, כל הורה הוא אחר, וגם כל ילד הוא אחר, mm-hmm. וכל משפחה היא שונה, והצרכים הם אחרים. ובכל זאת, החלטנו להגדיר את שאלת הפתיחה והנושא הרחב שאיתו נתעסק היום, שוב, בקטנה, במה כל הורה צריך. אז אני, מה את אומרת? אני אגיד ככה, אני חושבת שקודם כל היינו יכולות לעשות איזה מדגם מייצא ככה, ולשאול כמה הורים, לא עשינו את זה, אבל אני יכולה להעלות השערה, שאם היינו שואלים את ההורים, מה אתה צריך כהורה, אני מניחה שהתשובה הייתה קשורה איכשהו, וזה קצת ספוילר להמשך, קשורה לילדים. אני צריך לגרום לזה שהילד יקשיב לי. אני צריך לגרום לזה שהילד יתנהג כמו שצריך. אני צריך לדאוג לזה שהילדים שלי לא יריבו. אני מניחה, השערה, כן, מסכימה איתי נאוה, שכנראה זה מה שהיינו, שמה שהם כהורים אנחנו הרבה פעמים חושבים שאנחנו צריכים, נמצא אצל הילדים, או בהתנהגות של הילדים, או במה שאנחנו מקבלים, הפידבק החוזר שאנחנו מקבלים מהילדים. אז זה בעצם יכול להשתנות מילד לילד, זאת אומרת, ילד אחד... או בציפיות של ההורים, כלומר, אני חושבת שזה, אמרת שכל ההורים, אנחנו שונים, אז קודם כל אנחנו באמת אנשים שונים. אנחנו בני אדם הרבה לפני שהפכנו, היינו גם לפני שהפכנו להיות הורים, אבל אני חושבת שזה גם תלוי הציפיות, שהציפיות הן בעצמם נכון. תוצר של סולם הערכים ושל מה שחשוב בעיניי, ופה זה הופך להיות כבר סובייקטיבי, כן? אנחנו לא, אין פה שיחה שהעניין של הסובייקטיביות לא צף ועולה, אבל אני חושבת שהרבה פעמים אנחנו עונים על שאלת מה אני צריך, עם איזה אצבע מופנה למישהו לגמרי. אחר. ופה רגע, המקום בשיחה שלנו להגיד, האם זה כך, האם מה שאני צריך נמצא אצל האחר? לא משנה אם זה הבן זוג שלי, או זה הילד שלי. איפה נמצא הדבר הזה שאני צריך? איפה התשובות למה אני צריך? וזה פוגש אותנו גם בהורות. האם אני צריך שהילד שלי יתנהג באופן מסוים, כדי שאני ארגיש טוב עם עצמי? מה זה הדבר הזה
שאני כהורה צריך כדי לצלוח את הריצה למרחקים ארוכים, חתיכת דרך יש לנו בשאיפה לעשות עם הילדים. אני גם חושבת שהצרכים שלנו, קודם כל, א', כמו שאמרתי מקודם, משתנים מילד לילד. נכון. ב', משתנים בגיל, בכל גיל. אז זה הופך את זה בעצם למנעד הרבה יותר רחב. ולפני שאנחנו ניכנס בעצם למה באמת כל הורה צריך, אני אשאל, האם בכלל אנחנו עוצרים לרגע כדי לשאול את השאלה הזאת? זאת אומרת, האם אנחנו מבינים כהורים שהשאלה הזאת בכלל צריכה להישאל? אני חושבת שהתשובה בגוף השאלה, כן? ולצערי, אנחנו בדרך כלל לא עוצרים. אנחנו עוצרים בנקודות שונות בחיים שלנו, שבהן אנחנו כן מורגלים לעשות תכנון. אנחנו מתכננים את החתונה, ואנחנו מתכננים את קניית הבית ואת לקיחת המשכנתה, ואנחנו מתכננים אם נחליף עבודה עכשיו כן או לא. ודווקא את השאלות כאלה, אנחנו הרבה פעמים סביב שאלות כאלה לא עוצרים למחשבה. אנחנו על הטייס האוטומט, אנחנו לומדים למעשה תוך כדי תנועה. ואני חושבת שזה אחד הדברים הראשונים שאנחנו עושות בעבודה עם הורים, אם בקבוצות ואם באופן פרטני, זה לעצור. לעצור רגע למחשבה. לחשוב למה באמת אנחנו זקוקים. מה הציפיות שלנו, מה החזון שלנו, איך היינו רוצים לראות את הזוגיות ההורית, את הקשרים עם הילדים, לאן היינו רוצים להשיט את הספינה הזאת. הניסיון מלמד שרובנו, כמובן, עם אפס כוונות רעות, פשוט מתוך התגלגלות, ככה, ביום יום ובחיים, לא עוצרים ושואלים באמת למה אני זקוק, או באמת מה כוכב הצפון הזה שאליו אני יכול לכוון, איפה אני היום ולאן הייתי רוצה, לא איפה הייתי רוצה בהכרח שהילד שלי יהיה, איפה אני רוצה להיות עבור הילד שלי, עבור מערכות היחסים שיש סביבנו כל הזמן. וזאת שאלה כל כך גדולה, מה הורה צריך? כי הנטייה שלנו, ברגע שהפכנו להיות הורים, לטעמי לפחות, זה לשאול מה הילד צריך. נכון, כל הזמן. מה הילד צריך? מה הוא צריך ממני? מה אני צריך לעשות עבורו? מה אני אעשה כדי שהוא יגדל טוב? אנחנו כל הזמן מכווני הצורך של הילד, ואיך אני עונה לצורך של הילד. השאלה היא, האם בכלל אפשר להפריד בין הצורך של הילד לבין הצורך של ההורה? כי אני חושבת שככה אוטומטית או אינטואיטיבית, אם היית שואלת אותי מה אני צריכה, סביר להניח שאחד הדברים הראשונים זה היה לומר לך, אני צריכה שהילדה שלי תהיה מאושרת, שזה זה משהו מאוד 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 רחב, אבל הוא נמצא, אני מאמינה, ב-DNA של כל הורה. הנה, סיטואציה שקרתה ממש בתחילת השידור, לפני שהתחלנו את... הנה, נקודה שאפשר רגע אולי לשים אותה על השולחן, וממנה גם לצאת אלייך, נאווה. אז באמת, לפני שהתחלנו את השידור, הבת הגדולה שלי, שהיא בת 17, התקשרה אליי במצוקה מאוד גדולה, שנגמרה לה בטריה, והיא צריכה להגיע לאנשהו, והיא צריכה בשביל זה אפליקציה של לדעת לאן ללכת. גם כשהיא תגיע לאותו מקום, לאחר שעה, צריכים לבוא לאסוף אותה משם, והיא צריכה להודיע איך אני מחכה. עכשיו, אני באמת מספר דקות לפני שידור. אין לי גם דרך כל כך לעזור לה כרגע, כי היא נתקעה בלי בטריה. שלא לומר, וזה אני אומרת רגע, איכשהו בצד בסוגריים, כי אני לא אוהבת להגיד את זה, אבל כן, היא לא דאגה שתהיה לה בטריה. זה היה באחריותה. כרגע האינפורמציה הזאת היא לא רלוונטית, כי לבוא ולהגיד לה, אבל למה לא הטענת את הטלפון ועכשיו זאת אשמתך, אני בוודאי לא אדבר ככה, זאת לא השפה שלי. אבל, בוודאי, אבל זה יושב לי כאן בראש. עכשיו יושבים לי בראש בעצם שני דברים. האחד, אני רוצה לעזור לה. היא במצוקה. היא גם צריכה עזרה. השני, אין לי דרך לעזור לה. השלישי, זה קרה לה בגלל שהיא לא הייתה מספיק אחראית והיא צריכה אולי ללמוד מזה לפעמים הבאות. ואז אם היית שואלת אותי מה אני צריכה באותו רגע, מעבר לזה שאני צריכה כדור הרגעה, אני לא הייתי יודעת להצביע האם הצורך שלי יושב על צורך שהוא שלי מול עצמי, או שלי מולה, ולהרגיע אותה, ולעזור לה, ובצרכים שלה שמפעילים אותי. ופה אני רוצה לעבור אלייך רגע. נאווה. אז קודם כל, שוב צהריים טובים. צהריים טובים. אני אשמח שתתייחסי באמת לשאלה שאליתי, ומשם גם אולי תיכנסי למקום שבו את מובילה את התשובה על השאלה בשפה שלך, דרך הספר שלך ובכלל. אוקיי. אז אני רוצה להתחבר גם למה שגלי אמרה קודם, דרך הסיפור הזה. זה נכון שמה כל הורה צריך, זה סובייקטיבי.
כל הורה צריך משהו אחר, ובכל סיטואציה, ומול כל ילד. אבל המכנה המשותף לכל הסיפורים האלה, זה איזשהו פער בין הרצוי למצוי. את מתארת את הרצוי. אני רוצה שהיא תהיה לה טוב, אני רוצה שאני אוכל לעזור לה, ומצד שני, במצוי, אני לא יכולה לעזור לה. נכון. והמצוי, אולי גם חלק מהרצוי, את אומרת, גם סותר חלק מהאחר של הרצוי, כי אני רוצה שהיא תלמד אולי להיות אחראית, ודרך נכון. הרגליים לומדים את זה. העניין הוא שפה אנחנו נכנסים למצוקה, בפער הזה. איזה מין אימא אני, איך הילדה שלי פה עכשיו מחכה ברחוב, ואין עונים. עכשיו, אני רוצה להזכיר לך, היא בת 17, היא דוברת את השפה. המצב לא נעים, אני לא מתווכחת על זה. אני לא מתווכחת, זה באמת מצב לא נעים. אבל העניין הוא שכשהילד שלנו נמצא במצב לא נעים, אנחנו נכנסים למצוקה. כאילו אנחנו איתו באותו בור. הטענה שלי, לא רק שלי, שבמקום הזה קשה לנו לעזור לו. במקום הזה אנחנו מתערבבים איתו רגשי, במקום הזה אנחנו מלכים את עצמנו, איזה גרועים אנחנו, איך לא עשינו, איך לא אמרנו. אבל כרגע זו המציאות, ומה אני יכולה לעשות כדי לרגע, לרגע קטן קטן, לעשות הפרדה ביני ובין הילד, לראות מה קורה לי, זה רוב הסיפור, ומהמקום הזה אולי לפעול כך או אחרת. זה המהלך הכללי. אוקיי, אז איך עושים את זה? תכף תספרי לנו פחות או יותר. בגדול עושים קורס הורים, או באמת, או מתייעצים. לא באמת אני אומרת את זה. כי זה הרי לא פעם אחת קורה, זה אולי קרה פה הפעם הזאת, אבל זה קורה בהמון פעמים. בוודאי. שמהרגע שיצאנו מהמלונית, יש פער בין המצוי לרצוי. נכון. הרצוי זה ציפורים וים ושקיעה. והמצוי אנחנו לא צריכים לתאר. אני מתארת לעצמי שאתם מדברים על זה כל פעם. נכון. שאלה מה אנחנו עושים בתוך הפער. וחלק מזה זה הדיבור הפנימי שלנו עם עצמנו. שכמו שאני זה בסדר. גם בלי שום הוכחה מדעית על העניין הזה. אני חושבת שזה באמת הנקודה הראשונה. גם בתוך הפרקטיקה, כמו שאת אומרת. נכון. כמו שאני, זה בסדר. נכון. שנייה, רגע אחד. נכון. אם עוצרים בשביל לשאול נכון. שאלות, אפשר גם כדי לעצור שנייה, כדי לענות גם את התשובות האלו, שאולי התשובה הראשונה היא, רגע. קחי אוויר. קחי אוויר. כן. זה בסדר. הכל בסדר. באמת, גם לא, היא בסדר. לא, לא, לא יכולה. עכשיו אני בלחץ, והילדה שלי כאן, והיא לא נמצאת. לא, זה בדרך כלל מה שקורה. את יודעת, יש איזושהי בעלה, והכל מתחיל להתערבב, ואתה לא מצליח לשלוט ברגשות שלך. נכון, נכון. ואז אני אומרת, רגע, רגע. כאילו, כשאני בתוך הסיפור הזה, אני יחד איתו, ואני יחד איתו בבור, ואין מוצא. שלא לדבר על זה, שהיא כבר בת 17, אז זה בגללך, ואת אשמה, ולמה לא אמרת לי, ולמה לא הזכרת לי. לא אמרה לי את זה. אוקיי, כל הכבוד, זה כבר הצלחה. לא אמרה לי את זה. זו הצלחה חינוכית, אבל זה גם יכול, כאילו, אני מכירה את זה. בגללך, את לא אמרתי לקחת מפתח. כן. אז יכול להיות שזו ציפייה הגיונית, זו סתם השערה, שילדה צריכה להתארגן, ילדה בת 17 יכולה להתארגן על זה מראש. ואם היא לא התארגנה, זה גם בסדר. ועכשיו אני, איך אני מחזירה לעצמי את הנשימות העצמוניות האלה שמרגיעות? אז אחד זה באמת לנשום. ושניים זה להתחיל את הדיבור הפנימי הזה. כמו שאני, זה בסדר. ועכשיו בואו נראה מה אני באמת יכולה לעשות. עכשיו, מה לעשות? גורל אכזר, את בתוך שידור חי. את הרבה לא יכולה לעשות. נכון? נכון מאוד. מצטערת, נכון. עכשיו, כרגע הילדה לא מאושרת, נכון. סותר מטרת על שלך, נכון. אבל השאלה מה כן יצא מהסיפור הזה. ובאמת, היא לא כזאת חסרת ישע, כמו שאת מניחה. אני מתארת לעצמי, בכל זאת הגיעה דלום. להפך, אני חושבת שהיא בכלל לא חסרת ישע, יופי. ולדעתי, אני חושבת שזה הסיטואציות שבעצם הכי מצמיחות. איזשהו סוג יופי. של יצירתיות. איזה יופי. פתרון. איזה יופי. התמודדות. יופי. כי הרי אם הייתי חושבת שהיא חסרת ישע, אני לא הייתי נמצאת פה עכשיו, אלא אני הייתי יורדת לאוטו ונוסעת הביתה. יופי. אבל אם אני כאן, זה אומר שחוץ מהסערה הרגעית שהייתה לי במצוקה מובנת לגמרי. כי הייתי בהזדהות איתה, אני כן חושבת שהיא יכולה להתמודד. יופי. מה גם שיש שמש בחוץ, יום יפה. נכון, גם אם היה גשם לא היה קורה כלום. למרות שהיא בטח עסוקה והיא מתוקה והכל בסדר, אבל היציאה הזאת, האוויר לנשימה, אני רואה בסדר, פתאום את יכולה לראות איזה הזדמנות נפלאה יש פה. נכון. ופתאום את רואה שבעצם את יכולה לסמוך עליה, שהיא בסך הכל תסתדר, וגם אם היא לא תסתדר, מה יקרה? עד הערב הרי היא תגיע בסופו של דבר הביתה. נכון. אז פתאום, וואלה, זו הסיטואציה אחרת, ואת כבר נראית לי רגועה יותר. נכון. לא, אם לא, אז תגידי לי. לא, לא, אני יותר רגועה. אני לידכן, אני רגועה, אני רואה שהיא גם לא מתקשרת, אז כנראה שהיא מסתדרת. היא הבינה שאת בשידור חי. נכון. וזו האחריות שלה עכשיו למצוא את הפתרון לבעיה, ולהתמודד עם המשברון הזה
שנוצר. יש לי שאלה אלייך, נאווה. אמרת שענית לדנה בזה שאמרת שזה רגע לעצור ולהגיד, אני בסדר, אני, כמו שאני, זה אחלה. בלי הוכחות מדעיות. בלי הוכחות מדעיות, אבל אני חושבת את זה שלוואי ש... וכולנו היינו יכולים להגיד את זה ולהאמין בזה. כלומר, לרצות להגיד את זה, זה אחלה, אבל גם להאמין בזה שאני אחלה כמו שאני, ואני עושה את הכי טוב שאני מסוגל לו כרגע, אז אני שואלת את עצמי, כדי להפוך להיות הורה שיכול להגיד לעצמו דבר כזה, אתה צריך תשתיות מאוד עמוקות של לחשוב על עצמי שאני תוצר לא רע של היקום הזה, ושכנראה אני עושה משהו טוב גם כשאני לא עושה טוב. ואז אני אומרת, אני יכולה להגיד להורה, תסתכל עליך, תהיה רגע סלחן לעצמך. אבל אני אומרת, לפני שהפכתי להיות הורה, אני בן אדם, ולא כולנו. הלוואי וכולנו היינו יכולים להגיד לעצמנו שאנחנו בסדר, ושהכל בסדר. נכון, אבל זאת העבודה. זאת עבודה עד 120, מההריסה, באמת, של כולנו, ולא רק בתפקוד שלנו כהורים. זה יכול לפגוש אותך בכל מה שאתה עושה. אי, אני לא בסדר, אני כן בסדר. האמונה הזאת היא זה הנחת יסוד שאין לה הוכחות מדעיות. ואני גם לא אמצא לה הוכחות מדעיות. אלא לקבל את זה שכמו שאני, יש לי פה מקום, ואני בסדר, ואני עושה טעויות, ולא אומר שאני לא בסדר. הרבה פעמים אנחנו התחנכנו כל אחד בבית שההורים שלו עשו הכי טוב שאפשר. ויש לנו ספקות במקום הזה, כמה אני בסדר ולא. וכמובן יצאתי לדרך כאימא, כדי לתקן את הטעויות של ההורים שלי ושל כולם, כי תראו מה יצא. אז במקום הזה, אני ישר מצליפה, כמה אני לא. ואני חושבת שפה החופש שלנו. פה זה החירות האמיתית שיש לכל אחד. להגיד, רגע, מי אמר? למה? אולי אני אצא מנקודת מבט אחרת. הרי גם לזה אין הוכחות מדעיות. אז כמו שאני, בסדר, טעיתי, טועים, טעינו, כשעושים טועים, כהורים אנחנו כל הזמן עושים, ולכן אנחנו כל הזמן גם טועים. וזה עבודת חיים, זה באמת עבודת חיים. אני מתאמנת על זה כל יום, כל היום, בכל אחד מהתפקידים שלי. לא מושלם. סיפרתי לנאווה מקודם, אני אשתף עכשיו גם פה, שהבנים שלי, שיש ביניהם מפרש של שנה ושלושה חודשים, והם היו ממש קטנטנים, והחיים היו מאוד אינטנסיביים עם שני תינוקות. והגיע שלב שסניתי את שעת המקלחת שלי בערב לפני השינה. למה? כי גיליתי שכשאני נכנסת למקלחת ואני עם עצמי, אני מתחילה להלקות את עצמי, להגיד, יו, למה אמרתי ככה? ולמה לא הייתי סבלנית בערב? והנה איבדתי את הסבלנות, ואוף, הרמתי היום את הכל יותר מדי. והייתי נכנסת למקום של חשבון נפש והלקאה עצמית, והשמה, המון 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 השמה. ויום אחרי יום אחרי יום, והחיים היו כל כך אינטנסיביים, והם היו שני תינוקות קטנים מתוקים, אבל גם מתישים נורא. והגעתי למצב שאני לא אוהבת את המקלחת, כי לא הצלחתי למצוא את הקול הזה שייכנס פנימה ויגיד, הכל טוב, את עושה. והייתי צריכה לעבוד על זה, לעבוד על, לפתוח את המים, ועם זה את הברז שישטוף את האשמה. שיגיד, עשית היום הכי טוב שאת... אבל זה לא. קל, אני לא חושבת שבאופן טבעי כולנו מורגלים לחשוב ככה. או לחפש את הזרם הזה שינקה את האשמה, זה כל כך קשה. באמת, זה בדיוק המקום הזה רגע השנייה, לנסות ולהבין, כי נאווה, את בעצם דיברת לבקש על, ביקשת לדבר על אמונה. נכון. שאני רוצה באמת לנסות ולהבין באמת מה זה אומר, כי זה יושב על השורש של מה שדיברנו עכשיו. איך זה בא לידי ביטוי? מה זה אומר? בואי רגע תפרסי בפנינו. מה זה הדבר הזה שההורה צריך? שההורה צריך ש... אוקיי. אז הטענה שלי היא שכל הורה צריך אמונה. כמו כל מנהיג, דרך אגב, כמו כל ממציא, כל מי שרוצה לעשות השפעה בעולם, צריך אמונה. אמונה שאף אחד לא יחשוד פה שאנחנו עושים הדתה או משהו כזה. אמונה, לא אמונה באלוהים, אלא לאמונה, כמו שאני רואה אותה, יש לה שלושה מרכיבים. אחד, אמונה שהמציאות כמו שהיא זה לא גזירת גורל. זה לא ככה אלוהים רוצה, זה לא ככה זה נולד, לא ככה הוא נולד, זה לא התורשה. יכול להיות שיש חלק מהתורשה, אבל המציאות כמו שהיא, זה לא גזרת גורל. אפשר, okay. יש עוד אפשר אחרת. שתיים, אמונה כוודאות סובייקטיבית. זאת אומרת, אין הוכחות מדעיות, אבל זו איזושהי החלטה, הכרעה ערכית שלי, להסתכל על המציאות ולהגיד, אפילו שכרגע אני לא רואה שום אפשרות, אין דרך לצאת מהחדר הזה, אני יודעת שבוודאי יש איזושהי אופציה, חלון, דלת, אני לא רואה אותם. הם לא קיימים, אבל יש איזו אמונה, יש לי איזו ודאות סובייקטיבית שאין לה שום הוכחות אובייקטיביות. שאני אצליח לצאת מפה, אני אמצא דרך, שאיתי מצא דרך, שיש דרך. אוקיי. והדבר השלישי זה אמונה כתקווה, שזה ישתפר. זה לא עכשיו וזהו וככה זה יהיה לנצח נצחים.
אם יש זמן, אני אשמח להרחיב על כל אחד מהם. בטח, יש זמן, ואנחנו נשמח שתרחיבי, כי אני חושבת ש... ואיך זה פוגש אותנו ביום-יום עם הילדים שלנו. בדיוק, כי אני חושבת שהייתי רוצה שבאמת זה לא יישאר בכותרות, אלא הייתי שמחה שהמאזינים והצופים שלנו יקבלו איזשהם כלים וגם פרקטיקה, אבל בואי תתחילי באמת. אז א', זה פרקטיקה, הסיפור הזה הוא גם פרקטי. ההחלטה הזאת היא שאני מסתכלת על המציאות, ואני אומרת, בבית שלנו יש מאבקים, יש מלחמות, יש צעקות, יש... ככה זה. ככה זה בתים, ככה זה ילדים, ככה זה להיות הורים. יכול להיות שאני גרועה, אבל ככה זה. ומה שאני מנסה לטעון, זה מחאה נגד המציאות הזאת. זאת אומרת, אני כהורה צריך להגיד, מי אמר? איפה זה כתוב? אולי אפשר גם אחרת. יש עוד אופציות. זה אמונה כמחאה. אי קבלת המציאות כפי שהיא. זה רעיון יהודי, דרך אגב. וואלה. לומדים אותו... הרשות נתונה. כן, ולומדים אותו מאברהם אבינו ומאלוהים, שבא אומר, ארדנה והראה, הכצעקתה הבא אליי עסוק על סדום. מה אלוהים לא יודע שבסדום יש עניינים? יש עניינים בסדום, אבל הוא רוצה את אברהם בדיאלוג איתו, שמתווכח איתו, אומר, אולי יש 50 צדיקים, אולי יש 40 צדיקים. הרעות החולות בעולם הן לא גזירת האל. אתה כאדם צריך למחות נגדם. אז אני מצפה מהורה להגיד, רגע, מי אמר? נכון, דומה לחמותי, אבל אולי, אולי אפשר גם אחרת. אחר כך, האופציה השנייה היא זה ודאות סובייקטיבית. עכשיו, כל מה שאני אומרת, זה נכון לכל אתגרי החיים. אבל אני מדבר על ההורות. לכל סיטואציה? לכל סיטואציה, אני רוצה בן זוג ואני לא מוצאת, אני רוצה למצוא עבודה ואני לא מצליחה, אני נכשלת בבחינות, בכל דבר כזה. אז אחד זה ודאות, אחד זה ערעור על המציאות. שאלה קטנה רגע לגבי ערעור על המציאות, לפני שאת עוברת לדבר הבא. האם זה גם נכון להרער על המציאות בסיטואציות שחוזרות על עצמן? זאת אומרת, האם זה המקום רגע לתפוס את עצמך ולהגיד, רגע, אולי אני צריכה להסתכל על זה אחרת, ואולי הסיטואציה בדיוק. הזאת תהיה אחרת בפעם הבאה? בדיוק, אוקיי? בדיוק. זה לא מונוטוני ואוטומטי וחובה על זה להתנהל כך. אולי אפשר גם לעצור. ולראות אחר. בוא ננסה לקחת אולי דוגמה לסיטואציה, רגע. אני לא יודעת אם יש לך בשלוף, אז נחשוב כולנו ביחד. עלי יש מלא דוגמה. אותה דוגמה. אז בואי ניקח את הדוגמה. של תיכנס כל ערב, תיכנס למקלחת, לא רוצה, צעקות, איומים, עונשים, בלגן, כל הערב נראה אחר. אוקיי. וזה נראה לנו שככה זה כל הזמן עם ילדים. וגם אלה שזה אולי נראה להם שלא, יגידו טוב, הם למדו, הם עשו, זה סתם חרטבונות. אני אומרת, לא. זה לא הכרח. אפשר לערער על המציאות הזאת. עכשיו, אחרי שאני מאמינה, אז אני אולי מוכנה ללכת ללמוד. כן. אבל קודם אני צריכה את ניצוץ האמונה הזה כמחאה, שאומר, זה לא גזרת גורל. זאת אומרת, לא לפעול באוטומט, אלא לצורך העניין עם אותה סיטואציה של תיכנס למקלחת והוא לא רוצה, כן. לנסות להיות יותר יצירתי שנייה, כן. למצוא אולי דרך אחרת, כן. לחפש, כן. להתחיל ככה, לנסות כך. עוד לפני, להבין שאפשר אחרת, להאמין שאפשר אחרת. אוקיי. כי אנחנו הרבה פעמים ככה זה ילדים. ילדים לא נולדו סרבנים, הם לא נולדו כאלה. זה באינטראקציה איכשהו, וזה מצאו כפתורי הפעלה ו... והם מגיבים כך או אחר. אני חושבת, אבל תוך כדי, ואני, סליחה אם אני קצת מקשה. כי יש משהו, גם אם אני חושבת על עצמי כאימא, וגם אם אני חושבת על העבודה שלי עם ההורים, יש משהו שבנרמול כן עוזר. כשאתה הורה לילד בן 3 שלא מוכן להיכנס למקלחת, יש משהו בהבנה שבגיל 3 מרבית הילדים יסרבו כנראה להיכנס נכון, למקלחת, נכון. וההבנה שלי שכנראה אם אני אציץ פה בעוד כמה בתים, נכון. אני אראה מאבק על כניסה למקלחת, בתים. שדווקא הוא יכול להרגיע. לפעמים הנרמול, ההבנה שמשהו תואם גיל, שקושי הוא כן הגיוני וצפוי, שיכול דווקא לעזור לי להתמודד. זה דווקא איזושהי קבלה של המציאות, שלפעמים היא זאת שעוזרת לי. נכון. היא עוזרת לי לנרמל, וזה בדיוק זה. זה חלק מהסיפור בקבוצת הורים. וואי, אני לא היחידה בבית. הורה מרגיש נורא בודד. מה שאת אומרת, זה בדיוק המקום הזה להוציא את ההורה מבדידותו. אבל בתוך הדיבור הפנימי שלו, שהוא דיבור מייאש, שעוד פעם ערב, עוד פעם אני נכנס, הרבה פעמים המאבק מתחיל רק במחשבה של ההורה, נכון. אני צריך להתחיל עכשיו להתניע ערב. נכון. אז אני אומרת, המחשבה הזאת היא כמו של אוף, יכולה להיות, רגע, אפשר, יש עוד אופציות. זה להאמין שזה לא גזירת גורל. את יודעת מה נורמלי? הבעיה בדרך כן. הדברים האלה? שהרבה פעמים אנחנו נורא מפחדים משינויים. סליחה, זה יותר תכונה גברית, אם יורשה לי לומר. זה תכונה, בואי נגיד, זה תכונה. נכון. זו תכונה. סתם, היכרותי, את יודעת, מספר גברים בחיי. לא גברים, יש לי בעל אחד, אבל... אבל אני אומרת, יש לנו איזשהו פחד כזה משינויים, ולפעמים לפתוח את ה... ולהגיד,
זה יכול להיות גם אחרת, נכון. רק הפחד משינוי בדיוק, מסרס אותנו. בדיוק. את כל כך מדייקת, כי הקושי הגדול באמונה הזאת, זה אומר שאפשר שינוי. אם אפשר שינוי, אני צריך לזוז. אני צריך לקחת אחריות גם על השינוי הזה. איזה פחד! כאילו המקום הבטוח הקיים הוא בטוח. מי רוצה לזוז משם? נכון. זה הקושי, בדיוק זה הקושי של האמונה הזאת. ובכל זאת, אז מה עושים? אז אמרנו. לפני שמה עושים, לפני שזה. לא, אמרנו אחד, דיברנו על המקום של האמונה. שזה לא גזרת גורל. אוקיי. שניים, מאמינים שיש עוד אפשרויות, גם אם כרגע, בחוויה הסובייקטיבית שלי, ואני מדברת על עצמי, זה או להילחם או להיכנע. או תיכנסי עכשיו למקלחת, או יאללה שהיא לא תתקלח. אוקיי, אין אופציות. זה הכי קל. אוקיי, אין אופציות. ולהבין שיש עוד אפשרויות לפעולה, צריך ללמוד, צריך לקרוא, צריך לראות, אבל באותו רגע, זה לא סתם גם באותו רגע שאנחנו לא יצירתיים. אנחנו לא יצירתיים כי שוב, יש פער בין הפנטזיה למציאות, ובמקום הזה אנחנו מרגישים חסרי ערך, לא מסוגלים. ואת אומרת שלמעשה, אם מראש אנחנו נגיע לתוך הסיטואציה בהחלטה, שהיום אני הולך לטפל בזה אחרת, עם אמון, עם אמונה. עם קודם אמונה. עם קודם אמונה. אז אולי תהיה לי את האפשרות, ולא ברגע האמת. נכון. אני לא אצליח. וגם זה מצריך אותי ללמוד. זאת אומרת, זה לא יבוא לי רק מהשמיים. זאת אומרת, זה מקצוע, צריך ללמוד. בהחלט. ושלוש, אמונה כתקווה. המקום הזה שאפשר, שמחר יכול להיות יותר טוב. עכשיו, זה לא מחר יהיה יותר טוב ומחר מעצמו יהיה יותר טוב, אלא אני, אם אפעל ואקח את גורלי בידי, זה יהיה יותר טוב. זאת אומרת, המקווה צריך להיות פועל, אקטיבי, עושה, יוזם. שהכוונה היא לאופטימיות? שאלה טובה. כמו שאני רואה את זה, וזה לא המצאה שלי, זה הרב דוקטור יונתן זקס, עושה הבחנה בין אופטימיזם לתקווה. אופטימיזם זה אמונה שהעולם ישתנה לטובה, שמחר יהיה יותר טוב. יש אמרה כזאת, שהזמן יעשה את שלו. עכשיו, מניסיוני הדל כמדענית, כשהזמן עושה את שלו, הרבה פעמים זה נראה על הפנים. זאת אומרת, כשאנחנו לא משקיעים אנרגיה באיזה מערכת, הכל נהיה בלגן. אז זה, הדגינה, זה הדוגמה הכי קלה שאני יכולה לתת. הדגינה שאנחנו לא מתחזקים אותה, כולנו יודעים איך היא נראית. ברור. אז כך גם מערכות יחסים. אז כשאני באופטימיות, אומר, טוב, אז מה אני אעשה את שלא? על היוסטור, איך שזה נראה. אבל המקווה אומר שיחד, אם נעבוד על זה, אם נעשה פעולות בכיוון שאנחנו רוצים, יש תקווה. זאת אומרת שבמקווה יש משהו שיש בו יותר מוטיבציה אולי? כן, יש בו יותר אקטיביזם. אקטיביות, אקטיביות, כן. אקטיביות, כן. שזה נראה לי מאוד מאוד חשוב, כי בעצם למעשה גם המוטיבציה וגם האקטיביות היא זו שבסופו של דבר תניע אותנו לאיזושהי פעולה ולא תשאיר אותנו באיזושהי מחשבה אופטימית ותולו. נכון, נכון. זה משאיר אותנו באין מוצא. המקום הזה שאנחנו נמצאים קודם, אין מוצא, ואז מחר אני שוב צועקת, כי אין לי כלים אחרים. אבל כשאני יוצאת מנקודת המבט הזאת, אני יכולה להכניס אוויר לנשימה, אני יכולה לנוח, אני יכולה להגיד לעצמי שאני בסדר, כי וואלה, עשיתי כמיטב יכולתי. ברגע שאני מרגישה בסדר, היצירתיות פתאום גדלה, אני יוצאת מהאוטומטים שלי. וגם אז, כמו שראינו אצלך קודם, אני יכולה לצאת לרגע מהבור, ולראות מה אני זקוקה. יכול להיות דרך אגב, שאני זקוקה כרגע להיכנס לחדר, לראות פרק בקלה מאיסטנבול, לרגע, ולחזור. כאילו, לא יכולה אחרי רגע. אבל אם את פתוחה לאופציה נוספת, אז אולי את תמציא שזאת התשובה. יכול להיות, בדיוק. כשנכנס אוויר לנשימה לתוך המקום הזה, אני יכולה לראות מה אני זקוקה, וגם מה שאני זקוקה זה חשוב, ואז מה הילד זקוק. ואם דיברתם על עידוד, במקום הזה אני גם יכולה לעודד ילד. כי כשאני עסוקה בכמה אני הורה לא בסדר, אני עסוקה רק בלהתאפק, בלהגיד, אבל יכולת לקחת את המטען שלך ולהתאים. ואני נושמת את זה. שזה בעצם מה את יכולת לעשות כדי לגרום לי להרגיש אימא טובה. נכון. זה איך אני מבקשת ממך לעשות משהו, או להיות משהו שיגרום לי להרגיש יותר טוב עם עצמי. ובעצם את מחזירה כל הזמן את ההורה לעצמו, ולא לציפיות מאחרים. את בעצם אומרת, אם אני מבינה נכון, שמה שאני צריך הוא אצלי והוא שלי והוא תלוי אך ורק בי. לגמרי. הוא לא תלוי הילדים שלנו ומה הם יעשו או יגדלו להיות. זה האמת היא שזה מחבר, סליחה, רצית לענות לה? זה לא לענות לה, לחבר אותה גם למה שאת אמרת בהתחלה. זאת אומרת, כל הזמן כשהציפייה שלי, מה ההורה צריך, איך שהילד יעשה, זה מחזיר אותי אליי, לקחת את האחריות אצלי, נותן לי שוב חופש. כי אני לא יודעת, אתם בוודאי דיברתם על זה באחד המפגשים שלכם. אין לנו שליטה על הילדים שלנו. זה החדשות הכי גרועות שאנחנו מבשרים להורים. שאין לנו שליטה.
ובמקום הזה, אימא לי, אני נשארת נטולת כלים, אבל ברגע שאני חוזרת לרגע, השליטה היא בעצמי, ומה אני אעשה. וכשיש לי אמונה, יש לי גם ציפיות אחרות מהמציאות. ויש לי גם תסריטים אחרים, ואז אני חושבת אחרת, פועלת אחרת, מרגישה אחרת. וואו, עכשיו זה בדם יזע, בדמעות ובעמל רב, שאף אחד לא יחשוב שקמים בבוקר. וזה באתי לשאול, מה עושה אותו הורה שהוא לא מעודד? אני לפעמים פוגשת הורים, ואני אומר להם, תסמכו על עצמכם, אתם מודל. לפני מה שאתם מדברים, אתם קודם כל בני אדם והילדים צופים בכם. והרבה פעמים אני שומעת אימא שיכולה להגיד לי, לא, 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 תאמיני לי, אני לא רוצה שהילדה לא תהיה כמוני ולא תצא כמוני, ואת לא יודעת איזה דפיקות יש לי ואיזה שריטות יש לי, באמת, וההורה מסתובב לא מעודד. נכון. ומאוד קשה מהמקום הזה לעודד את הילד. נכון מאוד. לתת אווירה. נכון. משפחתית כזאת, ואז מאיפה שם אנחנו מתחילים? נכון, על זה בדיוק אני מדברת. הורה לא מעודד לא יכול לעודד ילדים. ועכשיו, כמנחים, אז זה המון עבודה. זה בעיקר העבודה שלנו, דרך אגב. להחזיר להורה את הביטחון בעצמו, כשהוא יושב ליד ההגה, ישים גז, כמובן, עם תמרורים ועניינים, וינהג. כן. כי הוא אחראי פה לסיפור הזה. זה מאוד מחבר אותי באמת לאיזו סיטואציה שקרתה לי, גם כן, מול אחת הבנות שלי. הם כבר יארגו אותי בסוף. טוב שהן לא צופות. שבאמת דיברנו על עניין את מדברת על עצמך, לא עליהן. זה ברור. שבאמת דיברנו על עניין הלימודים, ואת יודעת, אתה מגיע מאיזשהו בית שבו לימדו אותך שלימודים זה דבר נורא נורא חשוב, וגם ההורים שלי התנהגו בצורה מאוד מאוד מסוימת. דעתי קצת שונה, יש פער בין מה שאני, איך שאני רואה את הדברים לבין איך שההורים שלי רואה את הדברים, ואני בטוחה שגם הייתי רואה חברה שנמצאת מול הבת שלה והייתי צריכה לייעץ למצד, גם הייתי רואה את זה אחרת. ואז כשאני עומדת מול הבת שלי, אני חושבת דבר אחד, ולפעמים אני מתנהגת קצת אחרת, כי יש איזשהו משהו של חייבים. חייבים שתהיה תעודת בגרות, חייבים שיהיו ציונים טובים אם תרצי ש... אבל לא בהכרח זה מה שנכון לי להעביר לה. זאת אומרת, ברור, היא לומדת ויש לה ציונים והכל בסדר. הצלחה חינוכית. אבל כשאני רוצה לכוון אותה, אם אני לא באה עם אג'נדה מאוד מאוד ברורה של מה אני רוצה ומה חשוב לי להעביר לה, אז אני בעצם מתבלבלת. ומצאתי את זה בסיטואציה שכאילו אני רוצה להעביר לה מה החשיבות, מה החשיבות של להתמיד... בעיניי, דווקא במקצועות שאת אוהבת, ושמעוררים בך תשוקה, ושיש לך מוטיבציה, ובמקצועות האחרים, וואלה, לא נעים להגיד, תעברי. נכון. חסיבי, תגמרי עם זה, ולא קרה שום דבר, הכל בסדר. אבל יושב לך מעל הראש, הרבה מאוד דברים ששמעת, צריכים. ושאתה יודע, של צריכים. נכון. אבל זאת לא האימא שאני. ואז ישבתי עם עצמי, והייתי עם איזשהו סימן שלה, ואמרתי, אני לא יכולה ככה להוביל אותה לפעולה, כשאני לא מאמינה לעצמי. אני חייבת להבין, מאחורי מה אני עומדת, נכון, באמת, אני, נכון. דנה, נכון. בלי מה שאמרו לי, נכון. בלי מה שאני שומעת, בלי מה שאני חושבת שחשוב, ואת זה להעביר לה, וברגע... יופי. כן, איזה יופי, זאת בדיוק העבודה. כן, אז לכן זה הזכיר לי. ואז ברגע שדיברתי עם עצמי, והבנתי שזו האג'נדה שלי, ושאני מכוונת אותה למקום הזה, היה לי הרבה הרבה יותר קל, נכון. כי הייתי באיזה סוג של אמונה. גם נכון, בעצמי, נכון במי מאוד. אני, נכון, מי האימא שאני, נכון. מה הייתי רוצה להוביל נכון, מולה, נכון. ואז הייתי יכולה לעמוד מולה עם ראש מורם, ולדעת שמאחורי זה אני עומדת. נכון, ואפילו לא לעמוד מולה, לעמוד לצידה. לעמוד לצידה ולהיות יועצת שלה, ולהגיד לה, כמו שאמרת, בעיניי, זה לא אמת, זה לא תורה למשה מסיני, זה בעיניי. כן. כך, זה מה שאני מאמינה מתוך ניסיון חיי. מה היא תעשה? זה שלה. אבל הסיכוי גדול יותר שהיא תספור אותך, כי באת מהמקום הזה של לצידה, ובאת מהמקום הזה של בעיניי, כך אני רואה את זה. לשם אנחנו חותרים. כן. זה ה... אני חושבת שהקושי הגדול הוא, שכשאתה מתחיל ללמוד את החיים האלו, בשלב שיש לך ילדים כבר יותר בוגרים, ואתה לא מנחיל את ההתנהגות הזאת מגיל מאוד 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 צעיר, אז אני חושבת שיש קושי הרבה יותר גדול. זאת אומרת, ככל שתתחיל עם זה בשלב יותר מוקדם, ברור, אז אתה תגלה מהר מאוד שאתה יוצר גם את אותה אווירה משפחתית ואת אותה מתנהגויות ואת אותו אמון גם שלך בעצמך וגם של הילד בעצמו בשלב מוקדם. אבל מה קורה באמת שאתה מתחיל להיחשף לדברים אפילו שאנחנו מדברות פה היום, אם יש לנו עכשיו מאזינים או צופים, שיש להם ילדים כבר בוגרים, והם נחשפים עכשיו לדברים שאת מדברת. איך אפשר בגיל כזה, שכבר יש לך ילדים בני 15 ומעלה, לעשות מין סוויץ' כזה ועדיין להנחיל שינוי? כן.
כן. אז אני מאוד מאמינה גם בזה. זאת אומרת, אני פוגשת הרבה פעמים הורים לילדים בגיל ההתבגרות, והעבודה היא להתחיל מהרגע הזה. אפרופו תקווה, תמיד, תמיד אפשר אחרת. ואפרופו תקווה, אנחנו מדברים על שיפור יחסים עם הילדים. מה אמרתי קודם? שהיית יועצת, במקום לבוא מהמקום של עכשיו תעשי מה שאני אומרת לך, וכי זה מה שאמרו לי ואת מבולבלת כולך, תפסת עמדה של יועצת. ומאוד נקי באת אליה, בלי אג'נדות להנחיל עכשיו. זה יחסים, זה איך אתה מתייחס לבן אדם. ואת זה אנחנו יכולים בכל רגע ובכל שלב נתון לשפר. אף פעם לא מאוחר. גם אם הילדים הם בני 30 ועברו לגור חזרה הביתה, גם אפשר עם האישה והילדים והמשכנתה, גם באותם כלים, באמת באותם כלים, אפשר לנהל את זה אחרת. זה חשוב להגיד, ואולי זה המקום להגיד, שזה אחד הדברים היפים. בתיאוריה של אדלר, אחד הדברים שמייחדים את התיאוריה ואת מה שאדלר הביא אותו איתו לעולם שלנו, זה ההבנה שבכל נקודת זמן ובכל רגע נתון, אתה יכול לעשות עבודה, אתה יכול לעשות הרחבה, להסתכל על הדברים אחרת, ומשם לייצר מערכות יחסים אחרות. כלומר, זה לא תלוי זמן. אגב, בשונה מהרבה גישות פסיכולוגיות וחינוכיות שהיו מאוד נפוצות בעבר, זה אחד הדברים שמייחדים את הרעיונות האדלריאנים. אין זמן שבו את יכולה להגיד זה אבוד. אין אבוד, זה האמונה וזו התקווה. כן. אין אבוד. בכל רגע שבו את נמצאת בתוך מערכת יחסים, את יכולה להשפיע על מערכת היחסים. וברגע שהשפעת על מערכת היחסים, השפעת על כל הגורמים בתוך המעגל הזה של המערכת יחסים. אז למעשה, לא משנה באיזה נקודת זמן, אם אתה הורה לילדים בגיל הרך, למתבגרים, למתבגרים בוגרים, שהם הרבה פעמים כבר בכלל לא נמצאים בבית, עדיין ההשפעה היא גדולה. ובשביל להשפיע, אני צריך קודם כל להאמין בזה, אני חושבת, כאימא קודם כל, להאמין בזה שיש לי כוונות טובות ורצון טוב לתת, ולייעץ, ולהדריך, ולהיות מנטור מבסיס של כוונה טובה. אנחנו רוצים בכל רגע נתון הכי טוב שאנחנו יכולים עבור עצמנו והילדים שלנו. לגמרי. תראו, מכיוון שהזמן שלנו כבר קצר, אז קודם כל, לפני שאנחנו נעבור לתכלס, ולקבל כמה טיפים ככה על הדרך, אני רוצה גם שוב ככה לדבר ולהראות את הספר שלך. פשוט זה לא. כן, זה פשוט זה לא. פשוט זה לא. הנה, גם לצופים שלנו בשידור יכולים לראות את הספר. ספרי לנו ככה בכמה מילים על הספר, ומה חשוב לך ככה לומר. מה חשוב להגיד? אני רוצה רגע להתחבר לעוד מילה אחת, לגליה. אנחנו יכולים להשפיע על מערכת היחסים בדיוק כשאנחנו ממוקדים רק במה שאנחנו עושים. לא במה שהוא, לא בציפיות שלנו ממנו, אלא רק במה שעצמנו. אז זה גם מה שעושה הספר. הספר הזה מחזיר את ההורה למה בידיים שלו. והרבה מאוד בידיים שלו. זה בכלל גם חלק מהתיאוריה הזאת, מהיופי של התיאוריה האדלריאנית. אז מה המיוחד בספר הזה? הספר הזה יש לו כמה דברים. אחד, הוא מבוסס על תיאוריה. לא על הגיגים ולא על יש פה תיאוריה של אדלר, כולנו מבינים. רעננה חיה בת 100 שנה, עדיין עובדת פרקטית עם תוצאות, ועם תוצאות אני לא מתווכחת. שניים, איך ההגשה שלו. ההגשה שלו היא קולחת, ברורה, זורמת. יצאתי מנקודת הנחה שלאף אחד אין זמן, ולאף אחד אין סבלנות. ובכל זאת אני רוצה שמישהו יקרא משהו, אם הוא לא מגיע לקבוצת הורים, ואם הוא לא מגיע ללמוד את יסודות התיאוריה, אז משהו שיגיע אליו. אז ממש השקעתי המון זמן בגזירה ומחיקה וליטוש הדברים בעצמם, עד כדי כך שאפילו יש, זה נשמע כאילו אני מדברת, שניים, יש המון הדגשות, בולדים כזה, שמי שאין לו סבלנות לקרוא את הכל, אז יקרא את הבולדים וגם יבין משהו. גדל. והוא כתוב בגובה הלב. זאת אומרת, לא כתבתי אותו שאני המומחית, היודעת כל, או של המדענית, או של אלא אני יחד עם כל ההורים שוחה יחד איתם בנהר הזה, נופלת באותם מקומות, יש לי אותם אתגרים. מה שעוזר להורה להרגיש שהוא לא לבד, כולנו באותה סירה. כן. בקיצור, זה ספר קטן שמכיל את המרובה, 160 עמודים כתובים, זה לא הרבה. ומה שאני אומרת זה שאנחנו משקיעים המון באיכות החיים שלנו, לעבוד יותר, להרוויח יותר, ולנסוע לחול. ולפעמים שיפור התפקוד ההורי שלנו יעשה גם את החיים שלנו בבית ובעבודה יותר קלים, וגם שהילדים שלנו יגדלו קצת פחות עקום ממה שאנחנו יודעים. לגמרי, האמת היא שמה שאמרת עכשיו זה נורא נכון, כי הרבה פעמים אתה אומר, טוב, אז זה נעשה
לשבוע חופשה בשנה עם הילדים, ויהיה נורא נורא כיף. כן. בעוד שאם נשקיע את האנרגיה ביום-יום, נכון. החופשה הזאת היא לא תהיה הדבר שאליה אנחנו מצפים, נכון. אלא אנחנו פשוט נצפה לחזור הביתה מהעבודה. נכון. כי אנחנו נדע שיש נכון. משהו נכון. בתוך המהלך הטבעי שקורה בבית, שהוא נורא נעים לנו. איזה יופי, בדיוק זה. אז בדיוק זה. מעולה. בדיוק. אפשר לרכוש אותו במכון אדלר, דרך אגב, הוא לא בחנויות, אז גם באתר או בטלפון. מצוין. אז לפני שאנחנו נפרדים, תכלס שלך, גליה, לפני סיום. תכלס, אנחנו צריכים לזכור שהשליטה שלנו היא על עצמנו ורק על עצמנו, והעבודה שלנו היא על עצמנו ורק על עצמנו. ותכלס שלך אולי נעבה ככה לפני תכלס, סיום. אותו תכלס, רק מה שבידי. רק מה שבידי, רק מה שבידי. מצוין. כן. אז תכלס שלי, אני נורא רוצה שכבר נסיים, כדי שאני אוכל להתקשר ואני אראה מה המסערים, אם היא הסתדרה. תודה רבה לכם, תודה שהרחתם אותי. בכיף גדול. תודה. אני רוצה לומר תודה רבה למאזינים ולמאזינות ולצופים ולצופות שהיו איתנו, גם בדף הפייסבוק. אני רוצה לומר תודה לרפאל עיני, שהיה להפקה הטכנית כאן באולפן. היי רפאל. אני רוצה לומר תודה לנועה אלבס, על הפיקת שיטור הוידאו שלנו. ולכם, שתהיה שבוע מצוין. אמן. אנחנו ניפגש כאן שוב בשבוע הבא, באותה שעה, עם המון אינפורמציה על המון דברים חשובים שאתם בטח ובטח רוצים לדעת. שיהיה שבוע טוב, ויאללה ביי. תודה, שבוע טוב, תודה רבה. בכיף. הכל יחסים. שעה שבועית בשיתוף המאזינים על הורות, זוגיות, עבודה, חברה וקהילה. התוכנית היא פרי שיתוף פעולה בין מכון אדלר ורדיו מהות החיים.